מה אכפת לך? מה את רוצה? מה הבעיה שלך? הבעיה שלי שאני לא רואה אותו כמו כל השאר החברים שלו שכבר מסודרים. זאת אומרת, לא אכפת לך מהסמים, לא אכפת לך מהחרדות שיש לו, לא אכפת לך שהוא לא מסמים. הם עושים נזק אבל. הוא לא כמו כולם. אני חושבת שזה עושה לו נזק. המוח שלו לא צלול כמו שהוא היה. הסמים גורמים לו לא לחשוב בהיגיון. מפריע לך שהוא לא חושב בהיגיון? כן, זה כן, מאוד. למה? כי קשה לי, כי יש דברים שיש לו התפרצויות, קשה לי להתקשר איתו. אז מה את רוצה? את רוצה לדעת איך לתקשר איתו יותר טוב? מה את רוצה? אני רוצה שהוא יחזור להיות כמו שהוא היה, שהיה יותר צעיר, שהוא לא נגע בדברים האלה. אוקיי, את אומרת אני רוצה שיחזור להיות כמו פעם, בסדר? כן. את צריך להגדיר, לדוגמה, אני רוצה שהוא... שהוא יהיה כמו פעם, כן? צלול. בחורצ'יק מוכשר. את חושבת שהוא לא צלול עכשיו? בוודאי שלא. מה זאת אומרת, לא צלול? יש לו חשדות, כל מיני חשדות. אולי הוא יותר צלול. את חושבת שחשדות זה לא צלול? תראה, הוא לא מדבר שטויות. מפריע לך שיש לו חשדות. מפריע לך שיש לו חשדות באנשים. כן? רק צריך לטפל בזה. אז זהו. אז מי הכתובת לטפל בדבר כזה? את. אם את לא יודעת איך לטפל בזה, את שואלת אותי? אז אני מסביר לך, ואז אני מסבירה לא. כן. אוקיי, בואי נתמקד בדבר אחד. את רוצה לגרום לילד שלך שיהיה לו פחות חשדות והזיות, נכון? כן, ובגלל שאני רוצה שהוא יחזור לי כמו שהוא היה, הייתי רוצה להביא אותו אליך, אבל להיות והוא לא כאן, אז הוא גם לא רוצה לבוא. הוא לא רוצה, הוא פוחד מכולם, הוא חושד מכולם. מאיפה את יודעת מי הוא בכלל? מה? יש לו חשדות. הוא חושב בכולם שהביאו בו, שעשו לו חשדות. למה שלא תדברי איתו בהיגיון? שואלי אותו, מה אתה חושש? שאלתי אותו, אתמול דיברתי אותו. הוא לקח את המספר טלפון שלך. הוא מוכן להתקשר. אז הוא התקשר באמצע הלילה? לא, סתם. הוא לא אידיוט, כן. את לא יודעת, אתה אמרת קודם שהוא אידיוט. שהוא גולבל. יש דברים שהוא אידיוט ויש דברים שלא. אוקיי, בואי נתקדם. מה את רוצה? תני דבר ספציפי. שיבוא לארץ, לקבל... זה מה שאת רוצה. כן, שיבוא לפה, ושיבוא אליך. אני רוצה שיבוא אליך, שאתה תדע בדרך שלך... יש משהו שהוא רוצה? כן. מה הוא רוצה? הוא אומר שהחיים שלו לא חיים. הוא אומר, אני מרגיש שאני מבולבל ואני לא יודע מה אני רוצה מעצמי. קשה לי. הוא בחר. הוא אומר, קשה לי, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי. יש לי תחושות, רגשות מוזרות, ואני לא יודע. תראי, בעולם אידיאלי... בעולם אידיאלי, את היית אמורה להיות מסוגלת לעזור לו. בעולם אידיאלי. מה זה עולם אידיאלי? זה אומר ללמוד איך לעזור לו. כאילו, מה שהיה אמור להיות זה שהיית מסוגלת לעזור לו לצאת מהחרדות, לעזור לו לצאת מהתסביכים וכו' וכו'. זה מה שאמור להיות בעולם אידיאלי. הוא לא על ידי, איך אני יכולה לעזור? את מדברת איתו, אבל בטלפון, לא? לא... את גם לא מדברת איתו בכלל? מה זה, מה? עוד איך מדבר? אז את מדברת איתו. אבל כשאני אגיד לו, למשל, אולי זה מהסמים, למשל, אז הוא סוגר את הטלפון. ברור, למה אכפת לך מהסמים בכלל? מה אני אלך מהסמים? את מתמקד בטפל ולא בעיקר. מה אכפת לך שהוא לוקח סמים? אל תתמקדי בטפל, תתמקדי בעיקר. לא כשהוא אומר לך, אני חושב שאנשים מדברים עליי? תשאלי אותו, מה אתה חושב שמדברים עליך, נגיד? מה אתה חושב שמדברים עליך? אני חושב שמדברים עליך, ולמה אתה חושב את זה? למה אתה חושב את זה? מה הוא יגיד לך, נגיד? לא, הוא אומר, אני מבין שהם רומזים לי כל מיני דברים. מה לדוגמה? הוא אומר, אני לא יודע, אני יודע שהם רומזים. מה הם רומזים? עכשיו את מייצג, בואי נעשה לך, את מייצגת אותו. הוא אומר שהוא לא יודע, הוא אומר לי לא יודע, אז אני שאלתי אותו. נעשה ככה, את עכשיו מייצגת אותו, אני מייצג אותך, בסדר? כן. אז מה הוא אומר, מה הוא מספר, נגיד? עד עכשיו הוא. מה הוא מספר, נגיד? אנשים רוצים ממני משהו ואני לא יודע מה. כל הזמן... מי רוצה ממך משהו? מה זאת אומרת? אנשים. איזה אנשים? איזה? תן דוגמה. אני לא יודע, לא ראיתי אותם, אבל אני יודע שהם קיימים. השכנים שלך רוצים ממך משהו? סתם אנחנו... אני לא יודע מי. אומר לי, אני לא יודע מי. אתה חושב שיש אנשים שרוצים ממך משהו? כן. אוקיי, ו? ואני לא יודע מה הם רוצים. אוקיי, מה אכפת לך מה הם רוצים? זה אכפת לי, זה מפריע לי. למה? למה זה מפריע לך?
זה מפריע לי, כי משגעים לי את השכל, לא יכול להתרכז בשום דבר, לא יכול לעבוד. שמה, שמה, שלמה אתה לא יכול להתרכז שמה? כי כל מקום שאני הולך, אז כל הזמן אני רואה שמרומזים לי משהו. על אוטו שנוסע איך אתה רואה את זה? איך אתה רואה את זה? אז הוא אומר שהוא נוסע והוא רואה מספר, אז הוא אומר, אני רושם את המספר שלפניי, כי הם רוצים שאני אראה את המספר, אני רושם את המספר, ואחר כך בבית אני בא ואני עושה את החישובים. איזה חישובים? מה הרמז? הוא מחפש איפה הרמז. זאת כנופיה. רגע, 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 תתפלי, תתפלי, יש בזה שכל. אל תחשב מישהו כל כך טיפש. מה זה טיפש? איזה טיפש? הוא מפנח דברים, אני לא יודעת איפה הוא ממציא אותם. אחר כך אומר, אני קורא משהו באינטרנט, ולא משנה, הוא אומר, יש שם משהו מסר, ואני חייב ללמוד את השפה של האלה שרומזים לי. אמרתי, נו, אתה למדת את השפה? אז הוא אומר לי, כן. אמרתי, אתה למדת? אמרתי, אבל מה תעשה עם השפה שרק אתה יודע אותה? הוא אמר לך, זה לא רק אני יודע אותה, זה גם הם יודעים אותה, והם מתקשרים איתי בשפה הזאת. לא, הם עוד לא יודעים שהוא יודע את השפה, אבל הם מוסרים לו כל מיני מסרים. אוקיי, אבל מה הוא רוצה? למה זה מפריע לו המסרים האלה? בגלל, הוא אומר שזה נותן לו מנוחה. למה? הוא לא יכול לחיות ככה, אומר לי. למה? מה אכפת לך שהם מוסרים לך מסרים? תתעלם במסרים, אתה חייב להקשיב למסרים. הוא אומר, אני לא יכול להתעלם, מנסה להתעלם, הוא אומר, ניסיתי להתעלם, לא יכול. למה לא? מה אתה מרגיש? איך אתה מנסה להתעלם? מה אתה מנסה לעשות? הוא ממשיך לעשן. מה? בדיוק. איך הוא יכול להתעלם, הוא ממשיך לעשן? אז אמרתי לו, אתה עושה איך חושבים? אז אמרתי, אתה חשבת ממה זה בא? אז אמרתי, אתה חושב, אתה יודע ממה זה בא? אפשר, אפשר להתעלם בכל דבר. אתה יודע... הוא אמר, אני מנסה להתעלם. איך הוא מנסה להתעלם? הוא אומר, אפילו אני רוצה, למשל, אנחנו רוקדים וזה, מסתכלים עליי, מדברים עליי, אני אומר, אתה לא רואה כלום, זה לא מעניין אותך. ואני ממשיך לרקוד, לא מעניין, לא מעניין. אז הוא אומר, אבל הם באים ודוחפים אותי, ונותנים לי להבין שגם אני לא מגיב, כאילו. אני לא יכול לחיות ככה, הוא אומר. אוקיי, מה אתה רוצה? שואלים אותו, מה אתה רוצה? אתה רוצה שהם לא יציקו לך יותר? כן. מה אתה רוצה? הוא רוצה להבין מה קורה פה. מה קורה פה? למה זה קורה לי? מה רוצים ממני? שאלתי אותו, אם אתה חושב שאתה בן אדם היחידי שמרגיש את מה שמרגיש. מישהו מבין היחיד... מה קורה לו במוח? מישהו יודע מה מדובר פה? מישהו מבין את הסיפור? אתה מבין את הסיפור? אני חסיד. מה אתה מבין? מה המהות של העניין? קודם כל רע לו, והוא רוצה משהו, הוא לא יודע מה זה. והוא לא רוצה כאן, גם לא אכפת לו ממה מהמסרים האלה. הוא מנסה לפתור את הבעיה שלו בכל מיני דרכים. אבל יש לציין... שנייה רגע, תמתי. ומה אני אשאל? וכשהוא אומר, יש מסרים וזה וזה, מה עומד מאחורה? מה השכל שבדבר? מה בעצם הוא חווה? הוא חווה ש... אולי מה שיפתור לו את הבעיה נמצא במסרים האלה. אם זה מענה כלשהו, אני חושב שזה נמצא שם, מה שהוא צריך. נאחז בכל... לא, יש דברים, לא נכון, הוא בן אדם נורמלי לכל דבר ועניין, אלא מה שהוא לא יודע לבטא את עצמו מספיק טוב, זה כל העניין. הוא בן אדם נורמלי לכל דבר ועניין. זה הוא לא יודע לבטא, בחור מבריק. בחור מבריק בצורה קיצונית. אם הוא היה יודע להגיד, אני מבואס מזה שחברה שלי עזבה אותי, אני אפתר כל הבעיות. אבל הוא לא יודע להגיד את זה, אז הוא אומר, יש מסרים וזה וזה וזה. אבל לא, הוא למשל, הוא לא, אני התחלתי לשאול אותו. את צריכה למצוא מישהו שהיה כמוהו פעם, שאז הוא יוכל לעזור לה. אני מצאתי, הוא לא יכול לנסוע לשם. אני מצאתי מישהו, הוא לא יכול לנסוע לשם. חייבים שם את הכוס. אבל מה שקצת אתמול נרגעתי, מהשיחה שלי איתו אתמול, נרגעתי קצת כי ראיתי שלא שהוא למשל מדמיין שיש פה פיל. זה לא. הוא אומר, היו דברים שקרו באמת. אלה דברים שקרו, היו דברים כאלה, אבל הוא רואה משהו קטן. למשל, סתם לדוגמה, אני מדברת עם מישהו, עם בן אחר, ואני אומרת לו, בוא נלך לבנק. אז בוא נלך לבנק משהו. סידורי משהו. אז הוא שמע בנק, אז הוא אומר, אני מבין, עכשיו פה מחדרשים אותי, עכשיו אתם נגדי פה. עוד פעם מתחיל נגדי. זאת אומרת, הוא נאחד, יש משהו, קורה משהו, רק הוא עושה מזה כזה סיפור. זאת הבעיה. מדבר קטן. אני אסביר לכם נושא פשוט. הבחור הזה הוא לא פחות, כרגע, לא הוא לא פחות חכם ממך בעבר, הוא גם כרגע לא פחות חכם מאף אחד אחר. זה שהוא חושב שיש פה איזו קונספירציה, שמנסים לדפוק אותו ושיש לכם מזים במספרי
מספרי רכבים שנוסעים מולו, שיש לו איזה מסרים, איזה שעות שהוא לא מבין אותם? כן. זה לא בהכרח לא נכון. מה שאת שומעת, זה לא בהכרח לא נכון. אני מסביר לך שזה לא בהכרח לא נכון. מהיבט מסוים זה אפילו נכון. יש מציאות, למציאות יש שכל שהוא מחוץ לשכל בכלל, והשכל שמחוץ לשכל הוא מרומז אליך בכל מיני קודים, בצפונו, דרך כל מיני דברים שקורים. וזה שהוא חושב שרודפים אחריו, כי מהיבט מסוים רודפים אחריו. הרצונות שלו, החסרונות, הצרות, זאת האמת. הוא לא בהכרח, הוא לא אמר שום דבר לא הגיוני, הוא אמר דברים שהם הגיוניים, רק הוא אמר אותם בצורה לא נכונה. אם נגיד במקום להגיד, אתם נגדי, הוא היה אומר, אני מרגיש שאתם לא אוהבים אותי מספיק, זה היה הגיוני. אבל במקום להגיד, אתם לא אוהבים אותי מספיק, הוא אמר, אני חושב שאתם נגדי. נכון. הוא רק לא ביטא את זה נכון. נגיד שהוא אומר, נגיד שהוא אומר, יש מסרים במספר רכב. מה הוא בעצם מנסה לומר? דרך אגב, זה רבי נחמן אמר את זה אפילו. רבי נחמן בספר שלו כתב, כתב אלוהים מרמז לך רמזים בכל דבר שקורה. אם אתה שומע מישהו מדבר, אם אתה רואה עלה נופל מהעץ, אם אתה רואה זה, אלוהים מתקשר איתך בזה, ויש שם רמזים, אתה צריך למצוא מה הוא רומז לך. זה כתוב בספר של רבי נחמן. וואי, אתה רק רוצה עכשיו לגמרי, אתה כאילו צלת את החיים שלי, אתה לא מבין מה שאתה עשית עכשיו. מה, רצית להתאבד? באמת, נראה לך. מה, שצלת את החיים שלך? סתכל עליי, נראה לך אחד שהולך להתאבד. מה, שצלת את החיים שלך? לא, אתה הצלת אותי כי אתה נותן לי, אתה נותן לי, אתה לא מבין מה שאתה נתת לי עכשיו. אין, אני לא מבין מה שנתתי לך. אתה לא מבין. את לא מבינה מה אני מבין. כן, אה? יאו. אני לא זוכר איפה הוא כתב רבי נחמן, הוא כתב, אלוהים מרמז לך כל דבר שאתה רואה במשך היום, כל דבר, כל פיפס, כל צליל, כל זה, זה רמז מאלוהים, שזה כאילו איזו ישות כזאת, שהיא מקודדת לך איזה מסר בדברים, אתה צריך למצוא את המסר ומזה להביא משהו לעצמך, כדי לברוח מהדברים הרעים שרודבים אחריך. זה רבי נחמן כתב את זה. אוקיי, אבל אם הוא לא מבין את זה, שזה כאילו בסדר, אז הוא מתייסר, אז הוא סובל. הוא אומר שהוא סובל. כי הוא לא מבין את ההיגיון בזה, הוא חושב שהוא לא נורמלי. נכון, הוא אומר. בטח כולם חושבים שאני משוגע, ואני חושב שאני גאון, כי אני יודע לפצח את הקודם. כי יש לו חשיבה, כי יש לו חשיבה לא שגרתית, אבל זה לא משהו משוגע. ואם אתה תתחיל לפסיכיאטר או מישהו שלא מבין אותו, יגיד לך, הוא משוגע, צריך כדורים. אמרתי למישהו שמבין אותו. אמרתי לו, בוא אני אעזור לך. הוא אומר, מה, תקחי אותי לרופא שייתן לי כדורים? ברור, זה לא פתרון. תקחי, הוא אומר, תקחי את זה כדורים. נכון, הוא רוצה פתרון. הוא לא רוצה כדורים. אני רוצה פתרון, הוא אומר. אני רוצה שמישהו יגיד לי. שיסביר לו, מה קורה שם. כן. אוקיי, אני צריך להסביר לו. לא, אבל עכשיו איך אני אביא אותו לפה? קודם כל, יש כמה דרכים. דבר ראשון, יכול להיות שאין אפשרות ואין פתרון, בסדר? דבר שני, יכול להיות שאפשר לשכנע אותו, דבר שלישי, יכול להיות שאפשר להסביר לך, מה להסביר לו. זה גם אופציה. אני יכולה לנסוע לשם להביא אותו? יש אפשרות כזאת שאני אסע? כבר קופצת. כן, יש אפשרות, יש אפשרות. רגע. יש אפשרות, יש אפשרות. אפשר לנסוע, לחטוף אותו. כבר קופצת הפתרון. אפשר הכל. לא יעזור למה. אפשר להאשים אותו ברצח, להוציא צו מעצר בינלאומי, אז הסבירו אותו לארץ, ואז להגיד לחזור בך, ואז בכלא להגיד שאני עורך דין שלו. אז אין טעם שאני אסע. לא. מי אומר שצריכה לנסוע? הטעם הראשון שצריכה להבין אותו, קודם כל תתחילי להתייחס אליו בצורה נורמלית. תביני שיש לו איזה בעיות מסוימות שאת לא מבינה אותן, הוא מתבטא בדרך שאת לא מבינה, אבל הוא נורמלי לכל דבר ועניין. יאו, בא לי לחבק אותך ולנשק אותך, ואני לא יודעת מה. אבל אני גם חשבתי קצת ככה. אני אסביר לך, כשמישהו אומר לך שיש קודים שמסתתרים במספרי רכב, הוא מחפש מזה מסרים, אם אתה לא רגיל לזה, אתה אומר, הוא לא נורמלי. אבל אם אתה עצמך היית עושה את זה, אז היית אומר, אוקיי, הוא נורמלי. כן, הוא אומר לי, מה לא בסדר? אני... זה מה שנראה לי בסדר, זה נורמלי, נכון, זה בעיניך. מה שאתה לא מבין, אתה אומר, זה לא נורמלי, מה שאתה מבין, זה נורמלי. אני מחליט שזה נכון. טוב, בכל מקרה, בוא נתקדם עוד פעם מההתחלה. מה הוא אומר, מההתחלה? קודם כל, את צריכה לנסות להבין, אני מניח שתבינו אותי חלקית, שאת עכשיו מנסה ללמוד ממנו בכלל. את מנסה ללמוד ממנה. מה זאת אומרת? מנסה ללמוד ממנה. את אומרת, אני רוצה להבין את ההיגיון שלו. בוא נבין את ההיגיון שלו. כן, אמרתי, תן לי להבין אותך. אני אמרתי, תן לי להבין אותך. תסביר לי מה עובר. תגיד שהוא אומר לך, אני מרגיש שאנשים מדברים עליה, למה הוא מתכוון? כי מצד האמת, אם אתם זוכרים, אני הסברתי, מצד האמת, אפילו זה שיש פה קיר, זה אמור להפריע לך. בתת מודע,
גם זה שיש קיר זה מפריע לך, לכן כשמישהו אומר הקיר מנסה לגרום לי נזק, זה לבוש של קיומו של הקיר גורם לי לחוסר שלמות. מצד האמת, זה שהקיר קיים, בתת מודע זה גורם לך לחוסר שלמות. וזה מתבטא, אחד הביטויים של זה, זה הקיר רודף אחריי. הוא מתכוון בעצם להגיד משהו בקיר מפריע לי. אבל אני לא יודע להגיד משהו בקיר מפריע לי, אז הוא אומר הקיר רודף אחריי. וזה לא... אתן לך דוגמה. אישון הזה עושה את זה? לא קשור. זה לא קשור? זה לא קשור. אז למה כתוב באמת, קראתי לך שיש? מה אכפת לי למה כתוב? מי אמר שזה נכון? תשאלי את מי שכתב. בסדר? כל מה שהמחשבות המוזרות שהוא חושב, אני חשבתי בלי לעשן. אז זה הוכחה שזה לא קשור לאישון. אבל עכשיו תגיד לי שאתה דיברת עכשיו מתוך ניסיון, אישי שלו. אז מאיפה דיברתי? מאיפה אני מדבר? את חושבת. טוב, בואי נתקדם. טוב, יש דברים יותר חזקים מסמים, תתפלי. עכשיו בואי נתקדם. נגיד שמישהו אומר, נגיד הם מדברים עליי, אני חושב שאנשים מדברים עליי. מה הוא בעצם מתכוון להגיד? הוא מתכוון להגיד, אני מרגיש שלא אוהבים אותי מספיק. לדוגמה. ועכשיו, אם הוא אומר, אני מרגיש שלא אוהבים אותי מספיק, היה דרך לטפל בזה. אז גם מישהו שאומר, אני מרגיש שמדברים עליי, זה אותו דרך לטפל בזה, רק צריך להבין מה הוא מנסה לומר. תגיד שאומר, אני מרגיש שמדברים עליי, ומה מפריע לך מה מדברים עליך? מה אכפת לך מה מדברים עליך? לא, אמרתי, אולי לא עליך. לא, אבל את נפלת במלכודת. מדברים עליי, כאילו יודע... כמה קל להתווכח איתו אם מדברים עליך או לא. לא, ונגיד שמדברים עליך, מה אכפת לך שמדברים עליך? מה זה משנה לך? אולי זה לא צריך להיות אכפת לך. כל מתווכח איתו... מכירה את הסיפור על ההינדיק? לא. מה נראה, אני אמצא את הסיפור, אני רואה איפה מסופר, על ההינדיק. את אפילו לא יודעת מה זה אינדיק, אז ברור שלא תקריא. מה, אתה חושב שזה דבר היחידי שאני לא יודעת? מה זה אינדיק? טוב, בואי נמצא לך את הסיפור על האינדיק, לא? אינדיק. כשהוא אומר... דבר, דבר בקול. כשהוא אומר שמדברים עליי, הוא מתכוון שבמשפחה, הוא יודע איפה הוא נמצא, שמדברים עליי. הוא לא טבעי שהוא אומר שמדברים עליו, כי הוא... זה לא טבעי שמדברים עליו? הוא מרגיש שלא אוהבים אותו מספיק, ובמקום להגיד, תקשיב, אני מרגיש בודד בעולם ולא אוהבים אותי, אז הוא אומר את זה בצורה של... אני מרגיש שמדברים עליו, אני מרגיש שאתם נגדי, או אתם רוצים ככה, רוצים ככה, זה כל הסיפור. שאולי הוא חושב שרוצים לפגוע בו. נכון, ומה האמת שבן משם לא רוצים לפגוע בו. אלא מה, שהוא צריך לדעת שזה לא באמת משנה, ואם אתה לא בטוח שפוגעים בך... הוא אומר, אני לא מפחד שיפגעו בי, אני לא מפחד. אז מה אכפת לך מה הם מדברים עליך? פעם אחת נפל בן מלך אחד לשיגעון. היה מלך, ולמלך היה בן, נכון? והבן של המלך השתגע. עד כאן זה הגיוני הסיפור. עד כאן הסיפור יכול להיות, נכון? בכל מקרה, הוא נפל לשיגעון שהוא תרנגול הודו, מה נקרא אינדיק. הבן המלך יום אחד קם בבוקר, החליט שהוא תרנגול הודו. בלי סמים, לא כתוב שהוא לקח סמים. אולי זה, למרות שאם כתוב... למרות שאם זה היה כשהוא קם הבוקר, זה לא כתוב, אולי לפני כן בעלה לא היה במשימה, והוא לקח משהו, וזה הוא חשב שהוא תרנגול הודו. בכל מקרה, וצריך, עכשיו, לא רק הוא חשב שהוא תרנגול הודו, הוא חשב שאם הוא תרנגול הודו, אז הוא צריך לשבת עירום תחת השולחן, הוא צריך להיות ערום מתחת לשולחן, ולגרור חתיכות לחם ועצמות כמו אינדיק, כמו תרנגול הודו. וכל הרופאים, מה הרופאים עשו? כל הרופאים נועשו מלעזור לו ולרפותו מזה. אז הרופאים לא ידעו איך לעזור לו, הוא אין פתרון. והיה המלך בצער גדול מזה. עכשיו, עד שבא חכם אחד ואמר, אני מקבל על עצמי לרפותו. אמר, אני אטפל בזה. והלך והפשיט גם כן את עצמו עירום, וישב תחת השולחן אצל בן המלך, וגם כן גרם פירורים ועצמות. אמר, אין בעיה, אתה תרנגול הודו, גם אני תרנגול הודו, אותו דבר. ושאלו בן המלך, מי אתה ומה אתה עושה פה? אז הבן המלך אמר לחכם, אמר לו, מי אתה, מה אתה עושה פה? השיב לו, ומה אתה עושה פה? אמר לו, אני תרנגול הודו. אמר לו, אני גם תרנגול הודו. זה הכל. וישבו שניהם יחד כף איזה זמן. אז ישבו מתחת לשולחן איזה זמן, עד שנעשו רגילים זה עם זה. עד שהתרגל לבן מלך התרגל שיש לדעות תרנגול הודו. ואז רמז החכם לבני הבית להשליך להם כותנות. אז החכם אמר לה, זה, תזרקו לי איזה בגד. ואמר החכם האינדיק לבן המלך, אז החכם, אמר שהוא כאילו תרנגול הודו, אמר לבן המלך, תגיד לי, אתה חושב שתרנגול הודו לא יכול לשים בגדים? אפשר ללבוש, אפשר, אני אומר לך כתרנגול הודו, שאפשר לשים בגדים, נשאר תרנגול הודו. אף על פי כן יהיה אינדיק.
למה? הוא אמר לו, כי במקום אחד ראיתי אינדיקים לבושים בקוטנות. אמר, אני ראיתי יום אחד בנגודים שלי בעולם, ראיתי תרנגולות עם בגדים. אז אתה יודע, הם יכולים לשים בגדים. ולבשו שניהם הקוטונת, ואחר איזה זמן רמז והשליחו להם גם כן מכנסיים. אמר לו חכם גם כן, אתה חושב שמכנסיים לא יכולים להיות הינדיק? עד שלבשו מכנסיים, וכן עם שאר הבגדים. ואחר כך רמז אחר רמז, השליחו להם מאכלי אדם מהשולחן. אמר לו, אתה חושב שאם אוכלים מאכלים טובים, אתה חושב שאם אוכלים מאכלים טובים יש פה איזה משהו ב... שלא יכולים להיות הינדיק? אפשר, יכולים להיות הינדיק, ואכלו. אחר כך אמר לו, אתה חושב שהינדיק חייב להיות דווקא מתחת לשולחן? יכולים להיות הינדיק ולהיות בלעד השולחן. וכן התנהגים עוד שריפה אותו לגמרי וכו' וכו'. אז רבי נחמן אמר, וזה בחינת מה שאמרו על הפסוק הנאמר בשלמה, ויחכה מכל האדם אפילו מן המשוגעים. היה אחד שאמרו שהיה כל כך חכם אפילו יותר מהמשוגעים. והנמשל מובן למבינים. מה הכוונה? הכוונה היא שלהיות חכם אמיתי זה אומר שאתה גם חכם יותר מהמשוגעים. זאת אומרת שאתה גם יכול להיכנס לתוך המוח של המשוגע ולשגע אותו עכשיו, לשגע אותו לנורמלי. עכשיו, מה זה קשור לגבי העניין שלנו? לדוגמה, נגיד, בואו אפילו נגיד ניקח, תראי, מבחינת אינסטינקטיבית, מבחינת הגישה שלי, מול הסיפור של, של הבן שלך, נגיד. נגיד שאת אומרת לי, הוא לא נורמלי, כבר את עוצרת ממנו מרחק. אז הוא אומר, אני נורמלי. אז נגמר, ואז פה בערך נגמרת השיחה, ואת אומרת לו, הם לא רודפים אחריך. לא, הם כן רודפים אחריי, טוב, נגמר השיחה. אני לעומת זאת, אומר, לא, אתה נורמלי, אתה נורמלי, גם אני נורמלי, גם אני חושב כמוך, גם אני חושב שהם מדברים עליי. בוא נראה איך אני מתמודד עם זה. כל מתווכח איתו, הם לא מדברים עליך, להגיד לו כאן, ונניח שמדברים עליך הזמן. או מה מפריע לך שמדברים עליך? כאילו, במקום להגיד, במקום להוציא את הפוקוס ל... כאילו, במקום לשים את הפוקוס, אמר שלא צריך לשים את הפוקוס על, על המחויב, לעשות הזדהות, להגיד איתו לאיזו השתברות, ודרך זה לעזור לו. להציב לו מראות. נניח, הרעיון זה לנסות לדבר להיגיון שלו, כי מאחורי הפרנויה וההפרעה והמחלה, יש מאחורי זה היגיון כלשהו. אין שום דבר שהוא הוזה, שאין לו שום ביסוס במציאות. ואני אגיד לך יותר מזה, אני מניח שאם תשאלי את הבן, שאם תגיד לבן שלך, אולי תפסיק לקחת סמים, הוא אגיד לך, לא, אני רוצה לקחת סמים, כי הסמים עוזרים לי להיות ערני ולשים לב שאנשים מדברים עליי. הוא אמר לי את זה. אני אומר לך, למה? כי זה לא רק שהוא לא ירצה להפסיק, הוא אומר, לא, אם אני אפסיק לקחת סמים, אני לא אשים לב שמדברים עליי. נכון. אני רוצה להיות מסוגל, והסמים עוזרים לי להיות ערני ולשים לב שמדברים עליי. הוא אמר לי את זה. בסדר. כך הוא אומר, על ידי זה אני מבין דברים. יפה. זאת אומרת שכשהוא היה פה במציאות הרגילה, הוא ראה אנשים ברחוב והוא התעלם מהם, ופתאום כשהוא לקח סמים, פתאום הרגע הם מדברים עליי. אבל מה קורה בזה? הוא מתייסר. אבל מבחינתו, אם הוא לא ייקח סמים, אז הוא ירגיש שאני לא יודע מה קורה שם. למה הוא גם מתייסר? אבל הוא יודע גם מתייסר. אבל זה מה שהוא רוצה. אולי הוא לא רוצה, אולי הוא מפחד ממשהו אחר. איך אני יודע שזה מה שהוא רוצה? כי זה מה שהוא עושה כרגע, הוא יודע שהוא לוקח את הסם. הוא גם לא מרוצה מהסם, זה נכון שהוא גם לא מרוצה. מה את אומרת? את נגד? אני לא יודעת, אני לא מקבלת את זה. אני חושבת שהסמים יכולים ליצור... אני מסכים איתך. מה את מציעה? לקודם כל להפסיק לסמים. איך? מה לעשות? איך? לכלוא אותו? לא יודעת. בכלוב? מה לא יודע? מה לעשות? אם היא עושה לה איזושהי מניפולציה... מה לעשות בפועל? מה לעשות בפרקטיקה? אז שיפסיק את הסמים. זה כמו להגיד, טוב, שיהיה נורמלי. איך? איך? מה לעשות? איך? לקשור אותו? להגיד לו שזה לא קורה. איך לשכנע אותו? איך? כן, לכי למישהו שלוקח סמים. אני יודעת, אני יודעת. אבל מה? רגע, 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 אני מדבר איתה. אני מדבר איתה. יותר טוב להגיד לו להמשיך לעשן שזה יוצר לו את הפרנויות. מי אמר שזה לא יוצר לו פרנויות? מי אמר שזה באמת נכון? קודם כל, סמים לא יוצרים פרנויות. אם אין לך פרנויות, הסמים לא ייצרו לך אותן. זה דבר ראשון. דבר שני, בטוח. לך זה לא בטוח. גם לך זה לא בטוח. לי זה בטוח. בטוח לך שלא בטוח לי. בטוח. אוקיי, אז אני שמח. אוקיי, אז בוא נסמוך עלייך מה שאת אומרת. אני חושבת שזה... לא, אני חושבת שזה אי אפשר להגיד את זה בוודאות. ואת יכולה להגיד בוודאות שלי זה לא בטוח? אני יכולה לדברת על הסמים. אני חושבת שהסמים... אני טוען... אני טוען שהסמים לא גורמים לזה. אפשר עם הסמים להיות בלי פרנויות. או להיות עם פרנויות בלי סמים. אפשר, הכל אפשר. אוקיי. עכשיו, מה את מציעה לעשות בפועל? מה לעשות בפועל? שמעת סיפור, יש ילד לוקח סמים,
ילד בוגר, לוקח סמים או זה הזיות שרוצים אחר מפלצות. מה לעשות? מה את מציעה? קודם כל, בטח לא... נכון, את צודקת, זה בטוח שלא. מה כן? לא, אתה מסתלבט עליי? כי אני לא אדבר. כי אם אתה קוטל אותי באמצע. אבל את קטלת אותי עוד לפני שאמרת מה לעשות. לא, נכון, אתה לא נותן לי לדבר. מה זה כן? תן לי לדבר. קודם כל, זה לא בטוח בכלל שסמים לא יוצרים את כל הפרנויות האלה. וקודם כל, לנסות לשכנע אותו. איך לעשות? אין לי מושג. אבל אם עושים מניפולציה כבר, מדברים עם בן אדם, אז צריך להגיד לו שהסמים האלה לא טובים. ואיך זה יקדם אותנו לפתרון? מה יקדם, איזה פתרון יותר טוב להגיד לו שנמשיך לעשן סמים? כן. שיצרו, כן? כן. באמת? כן. גם שיחשוב שהוא איזה סופרמן ויכול להתעופף ואז הוא יעוף מאיזה גג ו... לא, לא, לא. ואם לא תגידי לו את זה, הוא לא יחשב את זה. לא, זה לא יכול להיות? לא, זה לא. אוקיי. עכשיו לא, כי זה קרה כבר דברים כאלה. כן, אני שמעתי גם על מישהו שלא לקח סמים והוא התאבד בלי לקחת סמים. יש גם אנשים שהתאבדו, סתם התאבדו, בלי לקחת סמים. אני חושבת שזה, שלהגיד באופן מוחלט מה שאתה אומר... ודרך אגב, אני שמעתי על אנשים שרצו להתאבד, אני שמעתי על אנשים שרצו להתאבד, והיה להם מאוד רע, ממש רצו להתאבד, ואז הם התחילו לקחת סמים, והם אמרו, לא, אמרו, טוב, עכשיו הכל בסדר, לא צריך להתאבד. אני שמעתי מישהו שהיה לו מאוד משעמם בחיים, הוא רצה להתאבד, ואז יום אחד הוא לקח סמים, אמרו, עכשיו מצאתי את האושר, לא רוצה להתאבד. גם זה יש, היה גם סיפור כזה. אני חושב, אם הפרנויות לא היו לפני שהוא לקח את המריחואנה, אז מן הסתם שהמריחואנה יצא לו תחת אותו. אבל אם היה לו כל כך טוב, למה הוא לקח את הסמים מלכתחילה? אתגר, שיעמום. זה מה שאמרתי עכשיו. זה לא, לא חייב להיות רע, שיעמום. טוב, מה לעשות בפועל? הילד לוקח סמים, מה לעשות בפועל? יש לך פתרון. אז אני אומר לך שיש לי פתרון. מהפתרון זה המצוין. הרבה אנשים היו מפסיקים לסבול. אבל אני אומר לך שלי יש את הפתרון. אוקיי, מה הפתרון? אני מסביר לך. במקום להתווכח איתם לקחת סמים או לא, לדבר להיגיון שלו. לדבר איתו כמו תרנגול הודו, אם הוא תרנגול הודו? כן, להגיד לו נכון. למודעות שלו. להגיד לו, גם אני חושב שמדברים עליי. ולי זה לא מפריע כמו שמפריע לך. אתה רוצה לדעת איך? מה נבין, בוא תסביר לי, למה זה מפריע לך? מה הם מדברים עליך? או מה אתה חושב שהם מדברים עליך, או אולי הם מדברים עליך גם דברים טובים ולא רק רעים. לדבר אליו בהיגיון. להפעיל את ההיגיון, יש היגיון. הבן אדם יודע להבדיל בין יש לאין, הוא מבדיל בין יש לי לאין לי, הוא מבדיל, נכון? אפשר לדבר איתו בהיגיון. רגע, מה קורה אצל אנשים, מה קורה אצל אנשים, שברגע שהם רואים מישהו שחושב בצורה לא הגיונית, הם ישר נלחצים, אומרים לו, לא, מה פתאום, הם לא מדברים עליך, למה? כי הם מפחדים שהם התחילו לחשוב את זה, ואז הם יצאו מאיזון. לכן הם ישר אומרים, עזוב, הוא משוגע, לא קשור אלינו. אבל זה לא נכון, צריך לראות מה ההיגיון במה שהוא אומר, ולדבר איתו. יש איזו מניפולציה מסוימת. במה? בגישה הזאת של לזרום איתו דווקא. מניפולציה מאיזה בחינה? הבחינה שיכול להיות שהוא בכלל הולך על הטירוף גם עם איזה מקום של למרוד בעצמו, של יכול שהוא מעשן או עושה את הדברים האלה, ויכול שגם הוא חושב שזה לא טוב באיזה מקום, אבל הוא נלחם בעצמו, כל מיני דברים כאלה שזה חלק מהמניעים שבכלל גורם... מה זה משנה? אז מדברים... לא, אבל תראה, המהות זה לא הבעיה, היא לא בזה שהוא מעשן, הבעיה בתסמינים של האישון. אתה רוצה לעשן את האשן. היא לא אמרה, הוא מעשן וזה פוגע לו בבריאות הפיזית. היא לא אמרה את זה, אמרה, הוא מאשם ולכן הוא לא עובד, ולכן יש לו חרדות, ולכן יש לו סב, ולכן זה. אוקיי, אז זה אפשר לפתור. ההיגיון אומר שאם זה ייפטר, כנראה שהוא גם לא יאשם. אבל ההתמקדות צריכה להיות ברמה הקוגנטיבית השכלית. אתה אומר, שכל. אתה אומר, אתה אומר, אני חושב שאנשים מדברים עליי. צריך להבין בשכל, מה אתה חושב שהם מדברים עליך, למה אתה חושב שהם מדברים את זה עליך, למה זה מציק לך מה הם מדברים עליך, האם אתה רוצה שזה ימשיך להציק לך? כמו בן אדם רגיל שאומר מפריע לי שלא אוהבים אותי, זה אותו דבר, זה לא שונה. במקום להגיד לו לא נכון, הם לא מדברים עליך, תקשיב, אתה לוקח סמים, אתה עוזר הזיות, אל תיקח סמים, לא תראה שמדברים עליך. זה לא נכון, אגיד לך לא, אני צריך לקחת אותם כדי לדעת שמדברים עליי. ומה האמת? שבאמת מסוים הוא צודק. מה צריך לעשות זה משהו אחר, להגיד לו, אולי מדברים עליך גם דברים טובים, איך אתה יודע שזה רק רעים, אולי זה גם טובים? תעזר את זה, אתה אומר, מדברים רעים, אולי גם מדברים עליך דברים טובים, מי אמר שרק רעים? אבל כל הזמן שואל אותי, מה הם רוצים ממני? מה רוצים ממני? למה הם מוסרים את המסרים האלה? מה הם רוצים ממני? אני אסביר לך, הם רוצים שיהיה לך יותר טוב בחיים. הנה, קודם כל זה נקודת תורפה שלו, נגיד, את אומרת לו, אני הלכתי ושאלתי מישהו שהם מבין בדברים האלה, גם הוא מתקשר עם הישועות האלה, נגיד, בסדר? הוא אמר לי שמה שהמסע האלה שמוסרים לך את המסרים, מה שהם רוצים,
המטרה שלהם זה לגרום שהחיים שלך יהיו יותר טובים. מה, רוצים שהחיים יותר טובים? כן, אוקיי, זה, ואתה צריך להבין אותם, ובשביל תבין את המסרים האלה, אתה תצליח שהחיים שלך יהיו יותר טובים. זאת אומרת, לתת לו להתעסק עם המסרים האלה. לזרוע איתו בכלל, לזרוע איתו, דרך זה להוציא אותו החוצה. לא, זאת אומרת, אם הוא ימשיך כל הזמן... שתפיני משהו אחד, אם בן אדם יפעיל את השכל שלו, לא משנה מה קרה, קורה, יקרה איתו, הוא יצא החוצה. רבי נחמן גם אמר את זה, הוא אמר, גם אם בן אדם נתאח, השכל שלו השתגע, לקח סמים, נהיה מטורף, התשפז, עבר שואה, יצא מהשואה, חזר לשואה פעם, לא משנה מה קרה, אפילו עם טיפה אחת של שכל, אם אתה תשתמש בה, אתה יכול לצאת מכל הבלגן. אני מסביר לך לדוגמה, נגיד שהוא אומר, מה הם רוצים אלה אנשים האלה? אתה יודע מה הם רוצים? רוצים שיהיה לך טוב. אוקיי, אז מה אני אמור לעשות עם המסרים האלה? אתה אמור להבין אותם. יש לי מישהו שמבין את המסרים האלה, הוא יכול לעזור לך להבין אותם. בוא דבר איתו. הנה, פרצה, ראית? כן. אתה היית פה? כן, ודאי. כלום, אתה אומר לו, אתה רוצה להבין את המסרים שהם מוסרים לך? לזרום, אתה רוצה להבין את המסרים. זה המחויב שלך, רוצה להבין את המסרים? מה הוא יבין מתוך זה שמה? תקשיב, הם מוסרים לך, אתה יודע למה רע לך בחיים? כי אתה לא מבין את המסרים שהם מוסרים לך, הם מוסרים לך מסרים ואתה לא מבין את המסרים. אז מה זה יעשה לו? אתה עושים בהפוך על הפוך בכלל, אתה יודע למה רע לך? מה הוא לא רוצה שיהיה לו רע, מה הוא רוצה שיהיה לו טוב? למה רע לך? כי אתה לא מבין את המסרים שהם מוסרים לך. אתה רוצה שיהיה לך טוב, אתה צריך לדעת שהם מוסרים לך מסרים כדי שיהיה לך טוב, ואתה צריך להבין את המסרים האלה. אם רוצים להקצין את זה עוד יותר, ואז אתה לא תבין את המסרים יהיה לך רע. אז מה הוא חושב אותו רגע כשאני אומר אותו דבר כזה? הוא חושב, אני חושב שאת השתנת. אז הוא אומר, מה פתאום היא מסכימה איתי? כאילו, לאיזה מסרים היא מדברת? לא, לא. רגע, זה נשמע לי טוב. לזרום איתו, לזרום איתו למסרים. יש לי מישהו שמפענח מסרים. אתה רוצה לדבר איתו? ומה יש לה רבה? לא משנה, נגיד שהוא יגיד, הם מוסרים לי מסרים. אוקיי, איפה מסרו לך מסר? היום נסעתי ברחוב, ראיתי רכב מולי, מספר זה וזה וזה וזה, בא לי שם מסר. כן. אוקיי, אני אומר לך שהמסר הזה, יש שם מסר שאמור לגרום לך להרגיש טוב. בוא נחשוב ביחד, בוא ננסה לפענח את המסר ביחד. מה אתה רואה בה, מה אתה רואה פה? אני רואה פה מספר, מה אומר לך המספר? ככה וככה וככה, ואיך זה קשור אליך, ולמה המספר הוא כזה? מה זה אומר לך? אתה רואה יפה, מזה תלמח, צריך לכל להרגיש טוב. מה? לזרום איתו. נגיד שהוא אומר, אני מסרו לי מסר, היום נסעתי ברחוב, ראיתי רכב שנסע מולי, כי אתה הבאת את הדוגמה, אז את הרכב נסע מולי, היה לו מספר מסוים, ויש שם מסר שאני אמור לפענח אותו. בוא נזרום עם זה. נכון, יש שם מסר שאתה אמור לפענח אותו. אגב, הוא גם יום אחד ראה בטלוויזיה את אובמה, והוא אומר, הוא דיבר אליי. נכון. אני יום אחד, סתם יבוא יום, שתשמיע הרצאת וידאו שלי שהסברתי שכשאת רואה את אובמה מדבר, את צריכה להבין שמדברים אלייך. ברור, מה, את לא יודעת את זה? כל המציאות מדברת אלייך, זה הכל רמזים. גם זה ימין. ברור, זה הכל. כל מה שאובמה מדבר זה לבושים, זה כאילו צורה, הוא מדבר על צורה, שאם אתה תסתכל על המהות של זה, אתה יכול ללמוד לעצמך מזה משהו. אז מה אני... מכל הרצאה אתה יכול לעשות את זה. מכל תוכן, בכל דבר אתה יכול להוציא רמז. אז כשהוא אומר, אובמה דיבר עליי משהו? נכון, בוא נדבר על זה, עד רבה, הבן שלך יהיה לו הרבה יותר קל להסתדר פה. למה? כי פה זה הגיוני. נכון, בוא ניקח מה אובמה דיבר, מה שמעת שהוא אמר? שאת אומרת, איזה משוגע, למה הוא שחשוב שאובמה דיבר אליו? לא, הוא כבר חכם, הוא כבר הבין את זה יותר טוב. אוקיי. אפשר לחסוך לו את התהליך, להסביר לו, כשאתה רואה טלוויזיה, תבין שזה מדובר עליך. כבר הבינו, כבר אחרי זה. אז אני אסכים איתו, אני אגיד, כן, הוא דיבר עליך. נכון, עכשיו אתה רוצה, אז הוא יגיד לך, אני רוצה, אז מה הוא אומר? אומר לי, אבל לא יודע מה ניסו לרמוז לי בזה, נכון? לא, אבל הוא אומר לי, אבל זה נראה לך הגיוני? את אומרת לו, לי כן. אני אפילו יכול להגיד לך מה ניסו להגיד לך באובמה. את לא, מאיפה את יודעת? מה אתה חושב? אתה חושב שהוא דיבר אליך אובמה? כן, אבל זה נראה לי הגיוני. לא, הוא אומר, הוא דיבר אליי. אני הרגשתי שהוא דיבר אליי. למה זה לא נראה לך הגיוני? למה זה לא נראה לך הגיוני? נראה לך שבאמת אובמה ידבר איתי? נראה לך? לא, לא, אבל יכול להיות שאלה שמפעילים את אובמה, הם מפעילים אותו שידבר איתך. הרי זה ההיגיון שלו. אז הוא אומר לי ככה. זאת אומרת שאת מבינה שאני לא משוגע, זאת אומרת, זה הכל קיים. נכון. אז להגיד לו שהכל קיים? כן, ואם הוא ירצה מישהו שיפענח לו את המסרים, אפשר לדבר איתו. כאילו, מה אובמה דיבר? הוא אמר ככה וככה וככה, אוקיי, בוא נבין איך זה קשור אליך, איפה זה מסר עבורך? מוצאים, איך בוא נחבר את מה שאובמה דיבר למסר עבורו. וזהו.
ומפה הוא יתחיל להיות נורמלי. דעת לה, ברגע שהשכל עובד, הכל משתדר. רגע, אז מה לדעתך הוא יתחיל להרגיש? הוא ירגיש יותר רגוע. כן, הוא ירגיש פחות קונפליקט, הוא ירגיש שהוא יותר נורמלי, הוא ירגיש שהוא נורמלי, שהוא לא קוקו לגמרי. אוקיי. כן, אני אמרתי לו, תקשיב, אתה רוצה, יש שתי אפשרויות. את צריכה משהו אחר, את צריכה להמציא מכונה שמקליטים את הקול שלך, מה שאני מדבר רוצה הקול שלך. זה מה שצריך. אז אני אדבר איתו, דרכך, כאילו, יודעת, נדבר, ואז אני אשחק לו את השיחה. אתם הבנתם את הרעיון? מה אתה הבנת? הבנתי שמישהו מציג איזה רעיון, הוא נראה לי לא הגיוני, במקום להגיד לו לא, זה לא נכון, לנסות להבין אותו, לנסות להבין את ההיגיון שבזה, כיוון שכל דבר במציאות יש לו ביטוי ויש לו היגיון מסוים. ולזרום איתו לכיוון הזה של להבין את ההיגיון שלו, ומתוך זה של להבין את ה... תוך זה שאני אבין אותו, הוא יהיה בפחות חופי. תני עוד דוגמה, לעוד איזה דבר שנראה לך כאילו הפרעה. אני רוצה לדעת מה אני הבנתי. אני הבנתי שאם הוא חושב שמדברים עליו, אני אתן לו את התחושה, אני אתן לו את... הוא קודם כל, בתוך תוכו, הוא לא מאמין בזה. לא נכון, זה עכשיו אתה מוסיף בשמך, כי אתה רוצה לחשוב שאני חושב שהוא לא מאמין בזה. אתה יש לך אינטרס, יש לו סיבות, הוא שאל אותה, הוא שאל אותה, אתה אמרת לא השנייה, שנייה, אתה לא אמרת בתוך תוכו יש לו ספקות, אתה אמרת בתוך תוכו הוא לא מאמין בזה. אה לא, יש לו ספקות. יש לו ספקות, כולם יודעים שיש לו ספקות. אוקיי, יש לו ספקות. רגע, שנייה, למה הוא אמר, הוא בתוך תוכו לא מאמין בזה? כי הוא מעדיף לחשוב, ואתה עוד אמרת את זה עוד בשמי, כי אתה מעדיף לחשוב שאני חושב שזה לא באמת ככה. תראה, כי אם אני אגיד לך, זה באמת ככה, אז זה הופך אותך למשוגע, כי אתה לא חושב שמדברים עליך. לכן אתה מעדיף לחשוב שאני חושב שזה לא באמת ככה, ואז אם זה לא באמת ככה, אז הוא לא באמת מאמין לזה. לא, טעיתי, אבל אני חושב שיש לו ספקות. עכשיו, כשאתה מזדהה איתו בטיעונים שלו, בחששות שלו, הוא פתאום מסתכל על תופעת המראה, הוא מסתכל ואומר, רגע, ואז הוא מפעיל את השכל. לא, ואז אתה יכול לדבר איתו, אתה יכול לתקשר איתו. יכול לתקשר. אם הוא דובר סינית ואתה דובר עברית, אי אפשר לתקשר, אבל אם הוא דובר סינית ואתה אדם מדבר איתו בסינית, אפשר לפתח את השיחה. אפשר לפתח את השיחה ולהיפתח. נגיד שמישהו אומר לך, אתה אומר לו, תוכיח לי שיש אלוהים, הוא אומר לך, היה מתן תורה. אם תגיד לו, לא היה מתן תורה, נגמר הדיון, אומר לך, יש, אתה אומר, לא, אין, אין. כן. אבל נכון, היה מתן תורה. ומה היה במתן תורה? היה ככה וככה וככה, אבל מי אמר שזה היה אלוהים? אבל הם ראו אותו, איך אבל הם יודעים שזה היה אלוהים? הם האמינו שמתן תורה זה הוכחה. שהיה מישהו שחשב שהוא ראה את אלוהים, וזה לא הוכחה שזה באמת היה אלוהים, אבל הוא אמר, אז מה אם הוא אמר? הוא אמר, אני אלוהים, אבל מי אמר שאם הוא אמר שזה נכון? היום אתה תגיד לו, זה לא היה, נגמר הדיון. אתה אומר, לא, זה היה, אבל הוא עשה ניסים, נכון, אבל מי אמר שהוא אלוהים עדיין? אם תגיד לו, הוא לא עשה ניסים, נגמר הדיון, לא, הוא עשה, אבל מי אמר שהוא אלוהים, אז מה? ואם הוא אלוהים, מי אמר שהוא רוצה? נגיד שהוא הוכחה שהוא אלוהים, אבל מי אמר שאתה צריך להקשיב לו, ומי אמר שהוא רוצה שתקשיב לו, מי אמר ככה, מי אמר ככה. תסכים איתו ותהפוך את הדעה. מסכים איתו, אבל הבעיה היא שכבר... לא אומרים הבעיה, אומרים הבעיה שלי כרגע איתו. הבעיה שלי כרגע, שאני כבר קלטתי כבר כמה דברים שאני פוחדת שאני כבר קלקלתי כמה דברים. את לא קלקלת כלום, המצב כל כך גרוע שלא קלקלת כלום. כי קודם אמרת לי, כבר נתת לי קצת... סתם אני צוחק איתך, תקשיבי. יאללה, מה, אני לא יודע מתי הגיע ומתי לא. תמיד. תשגע. תמיד אני צוחק איתך, חוץ מעכשיו. סתם, גם עכשיו, אז אומר שתמיד אני רציני. מי יודע. אני מסביר משהו פשוט. זה לא משנה, קלקלת, לא קלקלת, מדברים איתו. אני קלקלתי בזה שכשהוא שאל אותי, את חושבת שזה משהו לא בסדר? אמרתי, כן, אני חושבת שזה לא בסדר. יפה, ואם הוא יגיד לך, אז למה... ואתה צריך עזרה. ואם הוא יגיד לך, אז למה אמרת שאת חושבת שזה לא בסדר? זהו, עד עכשיו אני לא יכולה להגיד עוד פעם. אז אתה אומרת, לא, אני חושבת שזה לא בסדר, כי אתה לא מצליח לפתור את זה, אבל הנה, יש לזה פתרון. אוקיי.